לא ברור איך ערוץ 2 חדשות וערוץ 10 משדרים בעברית. שדרו כבר בערבית וגמרנו. הם נשמע בעברית. פתאום התחלקנו לימין ושמאל, והשמאל גרם לנו לסבול. לא רוצים שנשמיע הכל. דיברתם מלוכלך וניקול ומנקה את הכל. את המשפחה שבנינו צבעתם בדם. אם טוב שם אז תלכו לשם. אתם לא בני אדם, אוכלים אותנו מבפנים. ישראל יש רק אחת והיא שייכת ליהודים. רק פה יש לכם חופש לקטר ולהאשים. עליכם זרקנו כסף כשזרקתם אבנים. בתקשורת משקרים, עד אף פעם לא ידעו שלא יהיה שלום, נאמר שלום כשתעזבו. זה ברור ששמאלני הוא לא אדם כזה בריא. אין אדם בריא שיפרסם בחול מידע שקרי שמסכן את המשפחה שלו, שלך וגם שלי. באיראן היו שמים תמר כיסא חשמלי. הם אומרים כולה שטחים זה לא נורא. הדלקנו משואה, מה הם הדליקו בקבוקי תבערה. אז תעזבו את הטלוויזיה, תסתכלו מסביב. רבים מכות עם חיילים ואז חוזרים לתל אביב. אצלם הכל מגניב, הם אוכלים רימון, ולא כזה שמתפוצץ ביהודה ושומרון. כולם יודעים שזה נכון, מי שלא מאמין שינסה מחר לקום על רגל ימין. פתאום התחלקנו לימין ושמאל, והשמאל גרם לנו לסבול. לא רוצים שנשמיע הכל. דיברתם מלוכלך וניקול ומנקה את הכל. את המשפחה שבנינו צבעתם בדם. אם טוב שם אז תלכו לשם. אתם לא בני אדם, אוכלים אותנו מבפנים. ישראל יש רק אחת והיא שייכת ליהודים. אין לי זמן, אני חייב לטוס. אני מוזמן לעזה, יש שם מסיבה פיצוץ. הם חושבים שזאת בושה להסתובב פה על מדים. אנחנו יהודים, אחי לנצח מנודים. ילדים ונשים שולפים עלינו סכינים בשביל שנתגונן ונצא פה הרעים. והשמאלנים באים מאשימים את המגב כשאנחנו נלחמים יד מאחורי הגב. זה המצב, כי אצלם הכל מעוות. לרצוח יהודי זה לעשות דוקטורט. הם יפלו אחד אחד כמו ערפת. הם הפסידו לנו גם כשהיינו מאח מהחרמון עד אילת. שום דבר פה לא כבוש. גם אם כן הפידה אני לא זרק טילים על בוש. זה העולם, אדמות עוברות במלחמות. זאת אשמתכם שהתחלתם את המלחמה הזאת. פתאום התחלקנו לימין ושמאל, והשמאל גרם לנו לסבול. לא רוצים שנשמיע הכל. דיברתם מלוכלך וניקול ומנקה את הכל. את המשפחה שבנינו צבעתם בדם. אם טוב שם אז תלכו לשם. אתם לא בני אדם, אוכלים אותנו מבפנים. ישראל יש רק אחת והיא שייכת ליהודים.